שלום וברכה, לימוד מוקדש לרפואת הפצועים, לעילוי נשמת הנופלים, לחזרת השבויים והחטופים, להצלחת חיילינו בכל מקום שהם. אמרנו בהקדמה שהלכות מלכים מלחמותיהם לרמב״ם מורכב מארבע יחידות. ארבעה פרקים ראשונים עוסקים בהלכות מלכים, ארבעה פרקים הנוספים אחריהם עוסקים בהלכות מלחמה, שני פרקים עוסקים בהלכות בני נוח, והיחידה האחרונה, היחידה של גאולה ומשיח, שני פרקים אחרונים, פרקים י"א וי"ב, שחותמים את הספר. עסקנו בהלכות מלחמה מפרק ה' עד פרק ח' ביחידה השנייה, ועכשיו אנחנו מדלגים ליחידה הרביעית, היחידה האחרונה, שני הפרקים האחרונים שעוסקים בגאולה ומשיח. אני מקריא את ההלכה, הלכה ארוכה, פרק י"א, הלכה א'. המלך המשיח עתיד לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה לממשלה ראשונה. הוא בונה המקדש ומקבץ נדחי ישראל וחוזרים כל המשפטים בימיו כשהיו מקודם. מקריבים קורבנות ועושים שמיטים ויובלות ככל מצוותה האמורה בתורה. וכל מי שאינו מאמין בו, או מי שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבנו. שהתורה העידה עליו שנאמר ושב השם אלוקיך את שבותך וריחמך ושב וקיבצך, אם יהיה נידחה בקצה השמיים והביאך השם. ואלו הדברים מפורשים בתורה, הם כוללים כל הדברים שנאמרו על ידי כל הנביאים, ובהמשך הרמב"ם מוכיח שגם פרשת בלעם יש אזכורים גם לדוד וגם למלך המשיח, אני לא אקרא את הדברים. לסיכום ההלכה, ההלכה בעצם יש בה שני היגדים, שתי אמירות. אמירה ראשונה מתייחסת לתפקידים של המלך המשיח, שעוד רגע נעסוק בהם בהרחבה. והאמירה השנייה, שכל מי שלא מאמין בו במשיח ולא מצפה לביאתו, אז הוא כופר בתורה ומשה רבנו. לגבי תפקידיו של המשיח, אומר הרמב״ם שהתפקיד הראשון של המשיח זה לעמוד ולהחזיר מלכות דוד ליושנה לממשלה ראשונה. כלומר, לאחד את עם ישראל תחת שלטון אחד, כמו שהיה מלכות דוד לפני פיצול של הממלכה. בנוסף לאיחוד, או בעקבות האיחוד, יש שני תפקידים מרכזיים. תפקיד אחד בעניין המקדש, ותפקיד שני שבא אחריו זה קיבוץ גלויות. בעקבות שני הדברים האלה, שזה בניין המקדש וקיבוץ גלויות, אז חוזרים כל המשפטים בימיו, כשהם מקודם נראה שכוונתו חוזרות כל המצוות, שמירת תורה ומצוות כמו שהיה בהתחלה, וממילא יש לזה שתי השלכות שנובעות משני הדברים. מבניין המקדש נובע מקריבים קורבנות, וקיבוץ נדחי ישראל נובע עושים שמיטין ויובלות. כן, העבודה תלויה במקדש, ושמיטה ויובל לדעת הרמב"ם תלויה בקיבוץ נדחי ישראל, בגלל שכל עוד אין רוב יושבי עליה, שמיטה ויובל לא נוהגות מהתורה לדעת הרמב״ם. אז החזרת איחוד הממלכה, בניין המקדש, קיבוץ נדחי ישראל, וממילא קורבנות ושמיטין ויובלות. יש כמה נקודות שצריך להתבונן בהן בתפקידיו של המשיח. נקודה ראשונה היא על מה שלא מופיע פה. ומה שלא מופיע ברמב״ם זה המושג משיח בן יוסף. גם בגמרא, בחז"ל, בכמה הקשרים מופיע משיח בן יוסף שהוא קודם לביאת משיח בן דוד, למשל בגמרא מסכת סוכה בדף נ"ב, ויראני השם ארבעה חרשים, מה נהיו ארבעה חרשים, אומרת הגמרא, אמר רב חנן בר ביזנא, אמר רב שמעון חסידא, משיח בן דוד ומשיח בן יוסף ואליהו וכהן צדק. הדבר פותח בדברי הגרא, כמו שמופיע משמו בספר כל התור שנכתב על ידי תלמיד הגרא, שמדבר על משיח בן יוסף כתהליך ראשוני של חזרת שכינה, קיבוץ גלויות, וכל התהליך של התחלת הדגאולה של הביסוס החומרי של עם ישראל בארצו. אני אקריא מתוך פרק א' בכל התור כמה משפטים. על פי רבנו הגרא, יישוב ארץ ישראל להחזרת השכינה, כל עיקרי העבודה וכל פרטי הפרטי פרטי הנאחזים ביהודו ותפקידו של משיח דאתחלת, משיח הראשון, משיח בן יוסף. שהוא הכוח הניסי המסייע לכל פעולה הנעשית בהתערותא דלתתא, על דרך הטבע, כי משיח בן יוסף מהארץ ומשיח בן דוד מהשמיים. הגרא והמקובלים פיתחו את העניין הזה של משיח בן יוסף, שהוא אחראי או מכוחו בעצם תהיה התפתחות החומרית בארץ ישראל, ובהמשך יגיע משיח בן דוד. מי שהמשיך את הדברים האלה, הרב קוק, מרן הרב קוק זצ"ל, שבכמה וכמה הקשרים דיבר על משיח בן יוסף, והמפורסם שבהם במאמרו המספד בירושלים, שבו הוא עוסק בהספד על הרצל, שהוא רואה בו כמשיח בן יוסף, הוא חלק מהתנועה של משיח בן יוסף. אז זאת נקודה ראשונה, וצריך לדעת שבאמת יש בדבר הזה מחלוקת, ולדעת הרמב״ם, הגאולה מתחילה ממשיח בן דוד, והרמב״ם לא מזכיר את הנושא של משיח בן יוסף. יש עוד כמה נקודות נוספות שראוי להעיר עליהן ביחס לתפקידי המשיח כמו שמופיעים ברמב״ם. נקודה ראשונה, הרמב״ם מקדים את בניין בית הבחירה לקיבוץ גלויות. כנראה שהמקור של הרמב״ם לדבר הזה זה בית שני, שבית שני תחילה בנו את בית המקדש, ורק אחרי זה הלכו ועלו, הייתה קבוצה יחסית קטנה
שעלתה בתחילת העלייה, בתקופת בית שני, ובנתה את המקדש, רק אחרי זה הצטרפו עוד ועוד עולים, ולכן הרמב"ם מביא קודם את בניין המקדש, רק אחרי זה קיבוץ גלויות. בנוגע לבניין המקדש גם יש להעיר, שמשתמע מהרמב"ם שהמשיח הוא זה שבונה את המקדש, המשיח, כן, עם ישראל בהנהגת המשיח, אבל הדבר הזה מנוגד לרש"י ולתוספות במסכת ראש השנה בדף למד, ותוספות במסכת סוכה בדף מ"א, סוגיות מקבילות, שרש"י ותוספות כותבים שבניין בית המקדש, הבניין העתידי, כן, אני מקריא את לשון רש"י, מסכת ראש השנה בדף למד עמוד א', אבל בניין העתיד לבוא בידי שמיים הוא, ותוספות חוזר על הדברים האלה במסכת סוכה בדף מ"א, שהבניין העתיד יהיה בידי שמיים. יש שניסו ליישב את שני הדברים האלה, שמצד אחד יש חובה עלינו להתחיל בתהליך של הבנייה, כמו שכותב הרמב״ם פה, שהמשיח בונה בית המקדש, וככה הוא גם כותב בהלכות בית הבחירה, וככה הוא כותב גם בבניין המצוות, שזאת מצווה שמוטלת עלינו לבנות את בית הבחירה. אנחנו נתחיל את העשייה שלנו ונזכה שהקדוש ברוך הוא ישכלל את הבניין בידי שמיים, תהיה השראת שכינה. אבל צריך להיות ערים באמת להבדל הזה בין הניסוח הזה של הרמב״ם, של החובה והמצווה לבנות בידי אדם, לבין הלשונות הללו של רש"י ותוספות, שהמקדש ירד משוכלל מהשמיים. נקודה שלישית ואחרונה, הרמב״ם כותב פה שאחרי שיבנה בית המקדש, אז מקריבים קורבנות. משתמע שהקרבת הקורבנות תלויה בבניין בית הבחירה, בזה שיש מקדש, ולכאורה הדברים האלה עומדים במתח עם פסק הרמב״ם בהלכות בית הבחירה בפרק ו' הלכת ט' ו'. אני מקריא את לשון הרמב״ם שם, לפיכך מקריבים קורבנות כולם אף על פי שאין שם בית בנוי וכולי. כלומר הרמב״ם פוסק, זאת עמדת רבי יוחנן בסוגיה מסכת מגילה במקומות נוספים, שאפשר להקריב אף על פי שאין בית, מבוסס על דת רבי יהושע, על התנא רבי יהושע, שאפשר להקריב קורבנות אפילו שאין בית. הדבר הזה עורר פולמוס גדול בדורות האחרונים על ידי רבי צבי רשקלישר ממבשרי הציונות, שרצה והציע לחדש את הקורבנות, את קורבן פסח בעיקר, בגלל שטומאה הותרה בציבור, וזה עורר פולמוס גדול, והייתה התייחסות של גדולי הדור, אותו דור, לשאלה הזאת, גם החתם סופר בתשובה, גם רבי עקיבא איגר חותנו, וגם בעל ערוך לעני רבי יעקב אטלינגר, כל אחד מהם כתב תשובה והתייחס לשאלה הזאת, האם אפשר להקריב קורבנות כאשר המקדש לא בנוי. ולכאורה מפה, מההלכה שלנו משתמע, שרק אחרי בניין המקדש, רק אז אפשר להקריב קורבנות. השאלה איך הדברים מתיישבים ומסתדרים עם דברי הרמב"ם הלכות בית הבחירה, וכמובן שרבי צבי רשקלישר צריך לתת את הדעת, היה צריך לתת את הדעת באמת על ההלכה הזאת ברמב"ם, שהקורבנות תלויים במקדש, וכנראה שאפשר ליישב בעקבות דברי כמה אחרונים שסברו שבזמן המקדש, בזמן שהמקדש חרב, יש, וישראל גלו מעל ארצם, אז יש בעיה נוספת. חוץ מזה שאין מקדש, יש בעיה ש... ולא אריח בריח ניחוחכים, שזו כללה שכל עוד אנחנו בגלות, אז אי אפשר להקריב קורבנות. ולכן כותב הרמב״ם, למרות שתיאורטית אפשר להקריב קורבנות, אף על פי שאין שם בית בנוי, זה בזמן שבאופן זמני, כן, עם ישראל עדיין בארצם, ובאופן זמני הבית עכשיו, כן, נמצא בהם בשיפוצים, הוא לא לגמרי בנוי, או שיש בה עזרה, אינה מוקפת מחיצה, או כל מיני מצבים, אבל כאשר עם ישראל גלו מעל ארצם, מאדמתם, והמקדש חרב לחלוטין, אז אי אפשר להקריב קורבן, ולכן רק כאשר יבוא המשיח ויחד עם ישראל יבנו את בית הבחירה, רק אז תחזור גם כן אפשרות הקרבת הקורבנות. אולם לדעת, כמו שאמרנו, לדעת רבי צבי רשקלישר, אז באמת אפשר להקריב קורבנות גם בלי שהמקדש, בלי שהבניין בנוי בעקבות הדברים של הרמב"ם בהלכות בית הבחירה. והשאלה איך רבי צבי רשקלישר יסביר את ההלכה שלנו שהקורבנות תלויים בבניין הבית, אפשר לומר שאולי כוונת הרמב״ם שאחרי בניין הבית יחזרו כל הקורבנות. כי גם אלה שצידדו בהקרבת קורבנות לדעת הרמב״ם לפני, גם כאשר אין בניין, אין מקדש, זה רק אותם קורבנות, קורבנות ציבור, משום שטומאה הותרה בציבור. אבל קורבנות יחיד, ודאי גם לדעתם שאי אפשר להקריב כל עוד אין בית, וכל עוד שלא לא נמצא איפה פרה אדומה, שאפשר להיטהר. ולכן אומר הרמב״ם, כן, לפי הכיוון הזה שמקריבים אף על פי שאין בית, מקריבים קורבנות ציבור, אבל כדי שאפשר יהיה להקריב גם קורבנות יחיד, אז זה ודאי שצריך את בניין בית הבחירה, ורק אז אפשר יהיה להקריב את כל הקורבנות. שנזכה במהרה בימינו לבניינו ולגאולה שלמה וקרובה, ישועות ונחמות, בשורות טובות, כל טוב.